Jerusalem, the city of David, the eternal capital of the Jewish people. For generations, Jews have prayed and dreamed to celebrate next year in Jerusalem. However, not all were fortunate enough to realize their dream. להיות בירושלים זה כמו לראות תינוק נולד. זה מאוד מרגש, כי זה פעם ראשונה שאני באתי לירושלים. לבוא יחד עם אבא לירושלים זה מרגש, כי זה מקום קדוש, ואבא הוא פעם ראשונה בירושלים. The Ir David Foundation brings young Israelis of bar and bat mitzvah age and their parents to experience ancient Jerusalem for the first time in their lives. עם ישראל ואבא ישו לכם מאחרי ירושלים. זה מרגש אותי להיות פה איפה שדוד היה. חלמתי מהאתיופיה, באתי לירושלים. בשביל זה באתי ברגל, הרבה דרך. אנחנו גם מאוד מעט בת מצוות ובר מצוות. ואני כבר מרגישה שהייתי פה, אבל אני לא הייתי פה, אבל אני בכל זאת מרגישה את זה. אין לי מילים פשוט. ישנו מקום בירושלים שהוא קורא לו אהבה. כשיבוא בסוף יחל וקר אליי, חוויה אדירה, לכל אחד מאיתנו התרגשות וחוויה אדירה. המקום, האווירה, הנוף, הפעילות, ההדרכה, כל הדברים האלה עושים את זה. אני אזכור את זה לכל החיים. ברור שאני אזכור את זה לכל החיים. זאת הייתה החוויה הכי כיפית שהייתה לי. The Ir David Foundation, Bar and Bat Mitzvah Project. Every Jew has a share of Jerusalem.